Hello everyone. The lecture of today is Professor Moti Stein. Moti is a scientist, a researcher in the Department of Geochemistry in the Israel Geological Survey, and a professor in the Institute of the Earth Sciences at the Hebrew University. Moti studied at the Hebrew University in the Max Planck Institution in Linz, in Germany, in Caltech, in Pasadena, in the United States. Moti is a PI in the Deep Drilling Dead Sea project, and his main areas of the expertise are isotope geochemistry, paleoclimatology, and the evolution of water bodies in the Dead Sea Basin. תודה רבה, רליה. תודה שבאתם. התלמידים שלי לשעבר, ניקולס ורויטל, הבריזו ולא באו. אבל לפחות אורית באה, מייצגת את הדור שלנו. בחו"ל. אני יודע, אני עוקב אחריהם. אז מה שאני אעשה היום, אני אעשה איזשהו משהו שהוא, אתם כאילו שפל הניסיונות הראשון שלו, ממש שפל הניסיונות הראשון שלו, ואני אעשה לחבר נתונים שבאים מכמה עבודות של תלמידים שונים שעובדים בעבר ובהווה, גם בים המלח וגם בכנרת. אבל אני רוצה להתחיל בשאלת טריוויה. שאלת הטריוויה שלי אליכם היא, אם דורית שאלתי אותך את זה, אז את לא עונה. אז אני שותקת, לא, אני לא. שאלת הטריוויה, לפי הספרות, מה שמופיע בספרות המקצועית, מהו האגם העתיק ביותר בעולם, זאת אומרת שקיים מתחילתו ועד היום? הים הכספי? סליחה? הים הכספי? לא רחוק. בעיקל. בעיקל נחשב היום כגוף המים הסגור, האגמי, העתיק ביותר בעולם, והערכה של אנשים שטוענים את זה, אני לא יודע מה ההוכחות לזה, לא נכנסתי לראות אם זה נכון או לא נכון, שהוא בערך בין 25 מיליון שנה. מה האגם השני לפי הספרות העתיק ביותר בעולם? אגם טנגנייקה. אגם טנגנייקה בריפט ואלי שלנו, שתכף אני אדבר עליו, החוקרים שעבדו שם טוענים שהוא בערך בין 7 מיליון שנה, 8 מיליון שנה, משהו בסדר גודל כזה, וגם כן לא נכנסתי לבדוק, אני לא אוהב לעשות דברים האלה, אם זה נכון או לא נכון, אבל האמת היא שאני חושב שהאגם השני הכי עתיק בעולם הוא אגם הכנרת. והשאלה כמובן היא, למה אני מתכוון שזה האגם העתיק ביותר, מה ההוכחות לזה, חוץ משזה שזו שאלה טריוויה מצחיקה, אז מה זה טוב בכלל, השאלה הזאת. אז מה שאני אנסה לעשות היום, אני קצת אכנס לכם להיסטוריה הממש מוקדמת של מה שאני חושב, היום מתבטא בתור אגם הכנרת, אגם כמו שים המלח של היום, הוא גוף מים שאריתי לסדרה של אגמים שהתקיימה בעבר, וגם הכנרת של היום, איזשהו שריד של אגמים שהתקיימו בעבר, ואני אנסה להביא לכם את העדויות ומה זה חשוב בכלל, באיזה תובנות אנחנו יכולים להוציא מזה. אז זה מה שאני אנסה לעשות היום אחר הצהריים. אז כמובן שאנחנו מסתכלים עכשיו על הפאנל הזה, אז אנחנו רואים את הפיצ'רים העיקריים שלנו כאן, את הריפט ואלי, ובריפט ואלי היום ממוקמים שניים מהאגמים שגיאוגרפית הנמוכים ביותר בעולם, ים המלח, שממלא היום את האגן הצפוני, וכאן בריכות האידוי, הר סדום שתכף נגיע אליו, וים כנרת שנמצא כאן, וכל ההמשכים כמובן של האגנים שנמצאים בצפון. ועוד דבר נורא חשוב, שאנחנו רואים היום שיש לנו באמת את הריפט ואלי, את בקע ים המלח, שמשני הצדדים שלו ישנם קירות מאוד תלולים. זאת אומרת, זאת לא הייתה התמונה, אם היינו עכשיו מרחפים כמו ציפור בתקופת חצבה, נגיד לפני 15 מיליון שנה, אז היינו רואים נוף די שטוח. והיינו רואים פה ושמה שישנם התרוממויות, גם בגליל העליון ובנגב, ונגיד הכרמל אולי כבר היה קצת, אולי כאן כבר היה קצת, אבל בסך הכל הנוף היה די שטוח, ואנחנו עוד מעט נעבור לתקופת הנאוגן המיוחל, למיוקן, לצורות גירה וגשר, שמהוות חלק הארי של ההרצאה הזאת היום, ונראה שגם אז הנוף הוא די שטוח, ורק אז מתחילים לבצר לנו האגנים, ואחד האגנים שהתחיל לבצר לנו הוא האגן הזה שנמצא כאן, סביב הכנרת של היום, נמצאת בחלק הצפוני של אגם כנרות, מתחיל להתפתח לנו אגם כנרות, אנחנו מדבר על קידוח צמח,
ונראה מה אנחנו מוצאים מזה. עכשיו, מה השאלות שעולות על הפרק בכלל בכל ההקשרים האלה? דבר ראשון, אני עכשיו הולך טיפה דרומה, היו לי כמה שקופיות שבאות מהחלק הדרומי, סליחה, אני הולך טיפה דרומה, ואנחנו יודעים כמובן שיש לנו את ים המלח של היום, שהוא אגם שהוא תמלחת היפר-סלינית, עם ריכוז מלחים של 340 גרם לליטר, משהו גבוה מאוד, ואנחנו יודעים שים המלח היום רווי למלח, לעדות כאן בשקופית הזאת, בכל מקום היום שוקע מלח, מאז שבעצם הוא ירד מתחת ל-400 מטר, היום הוא ב-428, מאז שהוא ירד מתחת ל-400 מטר הוא השקיע מלח, ואנחנו יכולים לשאול את עצמנו, מה המקור של המלח הזה בכלל? בהר סדום כשלעצמו, תכף תראו את הר סדום, תרחיבים להר סדום, נחשפים לנו במחשופים, כאן אנחנו רואים את התמונה שצולמת מכיוון דרום לכיוון צפון, בריכות האידוי של ים המלח, והר סדום, מישור עמיעז כאן, נחל פרצים, תצורת הליסן כאן, ותצורות שנטויות בצד השני, תצורת המורה, והר סדום, דיאפיר של מלח שלפחות במחשופים, נגיד בעבודה הקנונית של ישראל זק, מתוארים לפחות 2 קילומטרים של מלח. מאיפה הגיע כל המלח? ולמלח הזה, בין השאר, יש תכונות, מעבר לזה שיש כמות אדירה של מלח שאנחנו צריכים בשבילה, למשל אם אנחנו לוקחים איזו קולונה של קילומטר של מי ים, ואנחנו מעדים אותה שנגיע לרמה של 95% אידוי, נתחיל להשקיע מלח, ומתוך קולונה כזאת של קילומטר נשקיע 12 מטר של מלח. זאת אומרת, תחשבו כמה מים צריך להביא בשביל להשקיע את הקילומטרים האלה של המלח שבולט את צורת סדום, שזה דברים שהטרידו את ישראל זק בשעתו, ולכן המחשבה הייתה שהמלח חייב לבוא ממקור ימי, ויש עוד סדרה של עדויות, כמו הרכב איזוטופי של גופרית, היחסים בין כמה מהיסודות הכימיים העיקריים, כמו ברום לכלור, שמעידים על כך שהמלח הוא מקור ימי, ואם המלח הוא מקור ימי, א', מתי הוא חדר, איך הוא חדר בכלל, וישנה את האישות הזאת שאנחנו קוראים לה לגונת סדום, שאני מציג אותה כאן, נדלג על זה, אז ישנה את האישות הזאת, שבדמיון של הגיאולוגים הישראלים לאורך השנים, ישנה איזושהי חדירה לאורך עמק יזרעאל, שמגיעה כאן לאגן כינרות, ובסופו של דבר אל ים המלח. אנחנו יודעים שבדרך יש כל מיני עדויות, כמו הגבס של גשר ומנחמיה, וכמובן המלח שדיברתי עליו לפני רגע, ועוד סדרה של עדויות שאני תכף אדבר עליה, בתוך עמק יזרעאל עצמו, בצורות בירה וגשר. זאת המחשבה לגבי הלגונה הזאת, ואם אנחנו חושבים על הלגונה, ומנסים לחבר אליה איזשהו מודל, אז הנה כאן יש איזו צורה סכמטית של הלגונה, ישנו את הים הפתוח, נגיד הים התיכון, ישנו איזשהו סף שאנחנו מאמינים שהוא נמצא באזור טבעון, והמים מגיעים בסופו של דבר לאגן ההשקעה הסופית שלהם, ואז יש את כל הסיפורות שהם עושים את האינטראקציה עם סלי הגיר של מצוק העתקים, יוצרים את הגופים הדולומיטיים ויוצרים את התמלחת הקלציום כלורידית שמתערבבת בחזרה עם מי הים. כל הדברים האלה, אלה דברים שסדרה של אנשים חקרו אותם לאורך השנים, וכמובן שצריך איפשהו לסגור את הסיפור ולומר, אוקיי, אבל מה העדויות לכל הלגונה הזאת? מאיפה אנחנו יודעים? מתי היא חדרה בכלל? ואיך היא נופלת בתוך כל המערך הזה שאנחנו צריכים לחבר אותה, אם חזרנו בכלל בקע, שיש איזשהו שקע טקטוני שאנחנו מכירים אותו היום בבקע שקלט בעצם ואפשר בעצם את המודל הזה, כי אנחנו צריכים לצבור קילומטרים של מלח, ואנחנו צריכים להביא כל פעם חומרי גלם טריים, אז אנחנו צריכים לגון עם מה שאנחנו קוראים סף נייד, שיש את ההעברה של חומרי הגלם, ואנחנו צריכים איזשהו קרקעית ששוקעת טקטונית כדי ליצור אקומודיישן ספייס שנוכל לתפוס את המלח בתוכו. מתי עשינו את כל הדבר הזה? כמה זמן הוא נמשך? ואיפה הוא נופל בתוך המארג הכללי? אז אלה שאלות שאנחנו מעמידים אותם לעצמנו לאורך השנים. כשאני אומר לאורך השנים, זה שנים רבות שאנשים שונים בקהילה מתמודדים בהיבטים שונים של השאלה הזאת לגבי הקשר בין החדירה הימית, מה שאנחנו מוצאים באזור של בקעת כנרות, קידוח צמח שנראה לכם אותו עוד רגע, ומה שקורה בדרום, ומה היחס בכלל בין כולם. אז אתם לא תצאו בסוף ההרצאה הזאת עם תשובות על השאלות האלה. אבל מה שכן תצאו, אני מקווה, עם כמה תובנות שיעירו לכם את העיניים על מה היו הכיווני הדברים שאנחנו עבדנו ועובדים בהם בימים אלה, ואיך אפשר בכל זאת לנסות איכשהו לחבר אותם או ליצור איזשהו מחבר ביניהם. אז אנחנו, ההרצאה, בתוקף שמה, לא מתעסקת היום ישירות בים המלח, זאת אומרת, ים המלח הוא עומד כאילו מאחוריה, לגונת סדום, מלח סדום, כל מה שקרה שעומד מאחוריה, ונראה גם כמה מילים לגבי גופי המים.
השונים שפתחו אחר כך, אבל אנחנו מרוכזים כרגע באזור הזה של החלק הצפוני של ישראל. אנחנו נמצאים עכשיו כאן, יש לנו את הכרמל, יש לנו מעבר לכרמל, אנחנו עכשיו נמצאים בטח כאן, לא, איפה אנחנו כאן? כאן יש לנו את הכרמל, שבר הכרמל, עמק יזרעאל, עמק זבולון, כאן הערים שהיום בונים את הגליל התחתון, בקעת כנרות, שאנחנו יכולים למשוך אותה לפחות עד לכאן, משהו כזה, זאת נקראת בקעת כנרות, מה שעכשיו אני מתווה אותה, והליטולוגיות השונות שאנחנו רואים אותם כאן נספות במפה הגיאולוגית של השפכים הבזלטיים, שנגיד כאן בזלת הכיסוי שמופיע לנו כאן, ובזלות שונות שמופיעות כאן, לעומת הסלעים הקריטיקונים והאוקנים שבונים לנו את רוב סדירת ההר באזור הגליל, ושפכים גדולים מאוד של בזלות כאן. אנחנו נתעסק עוד מעט, בעיקר דווקא בצבעים הצהבבים האלה, שבקושי אתם רואים אותם כאן, שמופיעים כאן בכתבים שונים. יש כאן כתבים שונים של צבעים צהבבים שמופיעים גם בצד הזה, וגם בצד, אלה חולות היגף של תצורות חצבה, אבל הם מופיעים גם בצד השני, ואלה התצורות של המיוקן המאוחר, של תצורות בירה וגשר, שאני ארחיב עליהם את הדיבור, אני אציג עליהם כמה דברים שעלו בשנים האחרונות. אז מהמבט של המפה אני רוצה רק לתת לכם איזשהו חתך סטטיגרפי כללי, שישימו אתכם בתוך ההקשר של הזמנים. אנחנו רואים כאן חתך סטטיגרפי כללי של המיוקן, כאן אנחנו רואים את זה תקופת המיוקן, שאנחנו נתעסק רק בה, של תקופת המיוקן, ואנחנו רואים כאן בטור הזה, מופיעים גילים שמתחילים כאן בערך 17 מיליון שנה, ונגמרים כאן בבזלת הכיסוי, כאן נראו, זה הקו בזלט, נגמרים כאן בקו בזלט, שאני אראה לכם אותה עוד מעט, בסביבות 4-5 מיליון שנה, זה הגילים של הקו בזלט, ויש כאן סדרה של גילים שמופיע באמצע, 17, 12, 10, 9, 8, 7 ו-5, יש בהם גם פערים, אלה גילים של ארגון, שחלקם הם גילים חדשים לגמרי, שמי שבכנס החברה הגיאולוגית שמע את ההרצאה של אמיר סנדלר, הוא נתן על זה סקירה, במסגרת עבודת הדוקטורט של אלכסיס רוזנבאום, שעובד עכשיו על התצורות האלה, וחלק בעיקר מהדברים, לפחות לגבי תצורות בירה וגשר, שאני אראה לכם עוד מעט, באים מתוך העבודה שלו. ואתם רואים גם את הליטולוגיות, שזה דבר מאוד חשוב. אתם רואים שיש לנו, למשל כאן בחלק התחתון, הצטברות בין סלעים וולקניים ובין סדרות של גירים, חברים, גירים, דברים של חלוקים, סדרות של חלוקים, ועוד פעם הצטברות עם חומרים, כאן חומרים וולקניים, כאן גירים, הצטברות בין גירים ובין גבס. זאת אומרת, הטיפוסים העיקריים שאנחנו רואים, הם כל הזמן מופיעים לנו כאן, הוולקנים או הפירוקלסטים בחתך, שהם כל הזמן משעון נוסף שמתקתק לנו כל הזמן וגם מאפשר לנו לקבוע את המסגרת הכרונולוגית, דבר מצוין, אבל יש לזה חשיבות בפני עצמו, כי אם אנחנו מוצאים היום שפך בזלטי, שהוא מופיע בפני השטח בעומק של כמה קילומטרים בתוך קידוח צמח, אז אנחנו יודעים שהבור הזה ירד כמה קילומטרים בתוך קידוח צמח, אני אחזור לזה עוד מעט, והטיפוסים הליטולוגיים העיקריים האחרים, שהם בעיקר גירים, אבל גירים מסדרות אגמיות, תכף בכלל זה דיבור, חברים מסדרות אגמיות, וחלוקים שונים, כמובן שקשורים במערכת הניקוז שהייתה קיימת. אז אני רוצה עוד פעם לחזור ולומר, אם אנחנו עכשיו מתחילים לעוף כציפור בתקופה הזאת, מעל מה שהראיתי קודם בשקופית הקודמת, אני מתחיל לעוף כציפור מעל גם זאת סיט הבא, אני מתחיל עכשיו לעוף כציפור, למטה בתחיל החתך שלי, מעל כל האזור הזה כאן, כולל הערים האלה שבקעת בית נטופה, כל הערים האלה של הלאור גלילי, הנוף שטוח כמעט לגמרי, אין לנו כמעט בקע, הוא בחיתוליו, אני תכף ארחיב, יש כאן איזשהו דפו צנטר, כנראה באזור קידוח צמח, שאנחנו נדבר עליו, זה בא מתוך העדויות של קידוח צמח, ויכול להיות, זאת אומרת, לפחות לפי עזרא זילברמן, אני אראה לך עוד בתמונה ממחצבת נשר שנמצאת כאן למטה, שהייתה מאוד חשוב מהבחינה הזאת. יש לנו איזשהו תבליט, איזשהו משהו שיוצא החוצה בערי הכרמל. אתם תכף תראו שאני צריך את זה, מכיוון שאני צריך אקוויפרים בתקופה הזאת שיעשו קארס ויספקו לי מים. אני אחזור לזה. אבל אני שוב אומר שזה פחות או יותר הנוף מכאן ועד לכאן, ממש לאורך כל התקופה הזאת, נוף כמעט שטוח עם איזה אגנים פנימיים כאלה, ואולי אגן שמשתפל לכיוון הדפו צנטר באזור, נגיד אגם כנרות צמח, ורק מאוחר יותר, אחרי הקו בזלט, אנחנו מתחילים לפתח את הבקע כמו שאנחנו מכירים אותו. מתחילים לצבור בתוכו את אלקן אחמר,
ואת אחר כך את עובדיה, ואת כל תצורת המורה בדרום, ואחר כך את כל מה שבא מאוחר. אז זאת המסגרת, גם הסטרטיגרפית וגם נגיד המורפולוגית, הטקטונית, שאתם צריכים לסחוב לכם עכשיו בראש לאורך ההרצאה הזאת. אז המפה הזאת היא איזושהי מפת מיקום של העבודות שנעשות היום על ידי שני סטודנטים שלנו, אלכסיס רוזנמן, כמו שציינתי, ודותן שקד, שאחד מהם בעיקר מתעסק בהיבטים של צבאות ההשקעה, פאסיסים הסדימנטריים, חתכים שונים, ולראות איך בעצם הדברים עוברים ממזרח למערב, והנקודות האלה מציינות את המקומות העיקריים שבעצם אנחנו עשינו בהם את העבודה. כאן חתכים שאנחנו קוראים להם טבריה, החתכים עיקריים לאורך נחל תבור של חיר בית זאב, כאן טייפ סקשן של חיר בית זאב, כוכב הירדן, קידוח של נווה אור, נחל חמוד שהוא סעיף אחר של נחל תבור, מגדל העמק שנמצא כבר במקום הזה. כאן יש לנו עוד אתר אחד, כאן אתם רואים, זה הסיל שקודם דיברתי עליו, של אזור טבעון, מה שקראתי קודם, הסיל של טבעון. מעבר לו נמצא עוד אתר אחד של תל קשיש, אתר מאוד חשוב, אני לא אכנס אליו היום, וכאן כמובן מחצבת נשר, שהיא מספרת סיפור שהחלק התחתון שלה הוא כנראה, יש בתוכו את המקבילה הסטרטיגרפית לתצורת גשר, שקודם הראיתי לכם אותה בסוף המיוקן, ולמעלה עוד מופיע חתך מאוד רחב, אבל זה בפני עצמו. אוקיי, אז מה שאני אעשה עכשיו, אני עובר איתכם על, אני לא רוצה לעלות בפרטים, אבל בכל זאת עובר איתכם על 2-3 חתכים, כדי להציג שני דברים. א', להציג את היחידות הליטולוגיות העיקריות ואיזה סביבות השקעה הם יכולות לייצג, וב', אני אכנס תוך כדי זה לנושא של ההרכב האיזוטופי של האיזוטופים של סטרונציום, שהוא מהווה לנו כמין כלי מרכזי, וזה מה שיהיה גם הכלי המרכזי בהרצאה, להסביר בעצם מה אנחנו יודעים על מקורות המים שקשורים בגופי המים האלה של אותם גופים, נגיד אגמיים, שאני כבר אומר קודם שהיו קיימים כאן. אנחנו רואים כאן את החלק, את התצפית מכוכב הירדן, כוכב יושבת ממש על בזלת הכיסוי, ומתחת לה יושבת תצורת בירה, אין חשיפה של גשר בכוכב הירדן, אז הנה אנחנו עכשיו כאן ראינו את המבצר הצלבני, הוא היה כאן למעלה, זאת בזלת הכיסוי, הגיל שלה כאן הוא 5 מיליון שנה כאן הגילים, גילי ארגון, גילים מאוד טובים חדשים, והנה כאן תצורת בירה שנחשפת כאן בכוכב הירדן. אתם רואים כאן גילים שמתחילים פחות או יותר מעל 9 מיליון שנה ונמשכים כאן פחות או יותר עד 5 מיליון שנה. זה ההסתרות של תצורת בירה בכוכב הירדן, וכמובן כל החלק התחתון של החתך הוא הבזלת התחתונה, טופי ג'אס, סליחה, הבזלת התחתונה, טופים שונים וכיוצא בזה. אז כשאנחנו זזים, אז הנה כאן לדוגמה, המגע למטה בין איזשהו שפך בזלתי ובין אבני גיר שמכסות אותו, שבתוכם יש פרגמנטים של טופים כאן בכוכב הירדן. אז כמובן שהשפכים הבזלטיים האלה מאפשרים לנו לקבוע כרונולוגיה טובה של החתך. אז אני עובר עכשיו לחתך אחר שנמצא כאילו טיפה, אני אחזור רגע, אני אראה לכם איפה זה, כאן. אני עובר עכשיו, הראיתי לכם את כוכב הירדן, אמרתי שכאן בעיקר נחשפת תצורת בירה בין הבזלת התחתונה לבזלת הכיסוי שעליה יושב המבצר. אני עובר עכשיו לצד השני של נחל תבור, עובר כאן מעל מנחמיה, אני עובר כאן לצד השני של נחל תבור למקום שנקרא נחל חגל. קיבוץ גשר נמצא כאן. זאת אומרת, זה מעל קיבוץ גשר, והאמת היא שהטייפ סקשן שלנו העיקרי הוא חיר בית זאב. אני לא אראה אותו מבחינת הליטולוגיה שלו, כי רציתי להראות לכם ליטולוגיה שבה יש בעיקר דברים בזלטיים וגירים של תצורת בירה. ואני עובר עכשיו נחל חגל, אני אראה לכם חתך באופי שונה לגמרי, גם כן של תצורת בירה. הנה זה כאן, כמובן שאתם לא יכולים לראות את הפרטים כאן, אבל אני מספר לכם את זה, ותוכלו לראות את הציורים. וכאן יש לנו חילופין בין הדברים האלה שהם גבס לדברים שהם מאובנים. גבס מאובנים, גבס מאובנים, גבס מאובנים, גבס מאובנים, גבס מאובנים. השכבות עומדות כמעט אנכית שם בגלל איזשהו חצי כיפה שיושבת על ההעתק העיקרי, ואנחנו עוברים לאורכם,
וכל תצורת בירה שם זה גבס מאובנים, גבס מאובנים, גבס מאובנים, מקום יוצא מהכלל, מי שהיה עשינו שם בכנס החברה הגיאולוגית, לפחות טעם את זה קצת, וזה מחוסר בצמחייה, קשה היה לראות, ומה שחשוב כאן, שרוב המאובנים כאן, שאתם רואים כאן על החתך, הם מאובנים מסביבות מגמיות קלאסיות, זאת אומרת, בכנרת אנחנו יכולים למצוא אותם היום. מה שאנחנו רואים כאן, רואים מלנופסידים, אוסטרקודים, כל מיני דברים כאלה שמאפיינים גופים מים של מים מתוקים. זאת אומרת, כאן בנחל חגל ישנו איזשהו מצב של שינוי פציאס בין מצב שאנחנו משקיעים גבס למצב שאנחנו משקיעים, שיש לנו משהו עם מים מתוקים שתומך בחיים של כל המאובנים האלה. ואנחנו רואים את זה כאן, במקום הזה, לאורך כל תצורת בירה. לא ראינו את זה בצד השני של הוואדי בדרום, בחיר וזאב, בכוכב הירדן, שם בכוכב הירדן זה היה בעיקר גירים, יכול להיות שמעט מאוד מאובנים שנמצאו שם בכלל. אז אם אני מסתכל עכשיו על המאובנים, זו עבודה של דותן שקד, שהיא מסתכלת על המאספים של המגה פאונה, ובעזרת המגה פאונה מנסה לשחזר את סביבות ההשקעה, ואנחנו רואים כאן 3 טיפוסים עיקריים של מאובנים. אנחנו רואים מאובנים שכמו שאמרתי כרגע, זה נגיד מלנואידים למיניהם, שאנחנו רואים כאן, מלנופסידים ומלנואידים, שמאפיינים 100% מים מתוקים. אם אנחנו רוצים אותם, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בסביבה של 100% מים מתוקים. כאן, 2, אותו דבר. תגיד, אני לא הייתי נכנס להרצאה בשלב הזה. עוד לדבר. היית אוכל אותי אם לא הייתי נכנס. ואנחנו רואים כאן מעבר מהמאסף הזה, שהוא 100% מאסף של מים מתוקים, למאסף שבו, נגיד, אפשר לדבר על איזשהו מים שהם ברקים, ומאסף שבו לפחות מבחינת המאסף של המאובנים, יש לנו יותר דומיננטיות של מינים שמגדירים אותם מינים מרינים. אני רוצה לחזור בחזרה עכשיו לרעיונות שהעליתי בשקופיות בדבריי הראשונים של ההרצאה. אנחנו, בדמיון שלנו כל הזמן עומד מאחורה תוואי החדירה של הגבול הצדו. מה העדויות שאנחנו יכולים ליצור לתוואי החדירה של הגבול הצדו? וכשאנחנו עכשיו מסתובבים במחשופים האלה, שבאתרים השונים שהראיתי לכם, בעיקר נגיד בטייפסקשן הקלאסי שלנו בחיר וזאב, אנחנו רוצים לראות אם בטייפסקשן הזה אנחנו משלטים כמו שהיה בחגל. בחגל אנחנו רואים אך ורק דברים כאלה. מה שהראיתי לכם כרגע. בחיר וזאב, וגם אם אנחנו הולכים למגדל העמק, למחשופים שהראיתי לכם שיותר מערבית, יש עדויות מבחינת לפחות הפאונה, לכך שיש דברים שיותר נשלטים על ידי, לפחות כמו שרואים אותם, על ידי המאובנים הימיים, ולכן איפשהו אנחנו חוזרים למה שהמורים שלנו כבר לימדו אותנו, שאני מדבר כאן נגיד אנשים כמו נחמן שולמן וגבי שליט ועוד אחרים שעבדו בתצורות בירה בגשר, שאמרו כן, יש לנו איזושהי עדות, לפחות מבחינת המאובנים, לכך שהיו יכולים להיות האינטרוזיות הימיות. אתם זוכרים, אנחנו מחפשים איזושהי עדות לאינטרוזיה הימית, שהיא חשובה בפני עצמה, כי היא חשובה גם לגבי קידוח צמח וגם כנרות. כן, מורי. איך זה מסתדר אבל עם כמה עבודות שהציעו שכבר הייתה התרוממות, לא התרוממות שוליים, אלא התרוממות של כל האזור כבר לפני 50 שנים? אז אני אומר, שאם אנחנו, לפחות מהעמדה שלי בהרצאה הזאת, שאנחנו עפים עכשיו במבט ציפור, אתה יודע מה, אני עוד מעט חוזר לשאלה הזאת שלך, בסדר? הייתי יכול בקלות להגיד לך איך לדבר עם עזרא זילברמן, אבל אני תכף בכל זאת אתייחס לזה באחד השקופיות הבאות שלי, שאני אראה עוד מעט את התוואי המפתיע של הדבר הזה שאני קורא לו אגם בירה. תכף תראה את התוואי המפתיע של אגם בירה. שזה אני חושב, שקף אחרי השקף הזה אני יכול לסגור להרצאה ללכת הביתה. אז זה מספיק יהיה. תצאו מהשקף הזה, השקף הזה בדמיון שלכם, אם הוא נכון, לא נכון, אפשר ללכת הביתה. תכף זה יגיע. אבל מה שאני רוצה לומר כרגע, הוא שאני רוצה לקשור את זה כל הזמן, זאת אומרת, איפשהו, זה הקשר גם לאבותינו, שהם חיפשו, והמחשבה שלהם תמיד הייתה לגון סדום, אבל תזכרו שחוץ מלגון סדום יש לנו גם את אגן כנרות ואת השקע הזה הגדול של צמח, שאנחנו צריכים גם לטפל בו בהקשר הזה. אז הנה למשל דותן שקד, לא רואים אותה טוב כאן, אבל היא כאן הייתה כמעט בשלבי ההיריון שלה, ואיתה נולד התינוק, והיא כאן דוגמת מאובנים, בחלק שאנחנו חושבים שהוא אנלוגי לתצורת גשר במחשבת נשר. זאת אומרת, אנחנו ממש כבר כאן במערב
קרוב למקום שלפחות מעבר לסף של טבעו. אוקיי, אז התוצר של הדבר הזה, יכול להיות פאנל מהסוג הזה. זאת אומרת, הנה אנחנו חוזרים, ראיתי להם את החתך הסטרטיגרפי, ראינו קודם את כוכב הירדן, לא ראיתי לכם את חירבת זאב, שזה הטייפ-סקרין שלנו, אתם זוכרים, בכוכב הירדן, תצורת בירה כמעט הגיעה לבזל את הכיסוי, כאן היה מבצר למעלה, אז זה היה החתך בכוכב הירדן, אז לא בזלנו בסבונה ותצורת בירה שנמצאת כאן, והנה אנחנו מגיעים כאן לחירבת זאב, עוברים את החתך בחירבת זאב, בתוך חירבת זאב אפשר, יש לנו כמה גילים, שאנחנו עושים להם קורלציה בעזרת השפכים האלה של הבזלות, שהראיתי לכם קודם את הגילים שלהם, ואם אני עובר לפאנל הבא, אז הנה רואים את זה טיפה יותר טובה, כאן יש לנו את כוכב הירדן, חירבת זאב שנמצאת כאן, אלה החתכים הסטרטיגרפיים האמיתיים, כאן הם עומדים, דומה למה שהראיתי לכם קודם, ובתוך הדברים האלה זה עצמם, ישנה את האפשרות א' לקבוע על פי הקורלציה הזאת של השפכים הבזלטיים, וכאן כבר הבקע, כן, זה קידוח לביאור, אז זה הכל ירד לבקע, זה ברור החלק הזה של הדיאגרמה, ובתוכם, מה שהראיתי לפני רגע, נגיד בחירבת זאב, מופיעים המקומות האלה, שבהם ישנה איזושהי מחשבה, הנה אנחנו רואים את זה עכשיו כאן, שיכול להיות, לפחות לפי הפאונה, שיש לנו, זה חירבת זאב, לפחות לפי הפאונה, יכול להיות שישנם עדויות לכך שהגיעו לשם מאובנים ימיים. זאת אומרת, אני רוצה, אתם תראו עוד רגע, שאני פתאום יבוא ואני אגיד, שאני מסתכל עכשיו על הכלי העיקרי, שאני הולך עוד שנייה לדבר עליו, של ההרצאה הזאת, של האיזוטופים של סטרונציום, שאין את זה שם. אני מראה לכם את זה כאן, בגלל שחלק מהפאונה היא זוהתה על ידי דותן ואנשים שהיא עבדה איתם, יעל וכיוצא בזה, כפאונה ימית, אבל כשאנחנו מגיעים לאיזוטופים של סטרונציום, אין לנו את זה. יש כאן איזשהו דבר שאני אציג לכם עדות אחת שבאה מכאן, ועדות שנייה שבאה מכאן, והעדות הזאת אומרת, הנה, זה מה שאתם רואים, ויכול להיות שאחת מהחדירות האלה, או שתיים מהם, או שלוש, אולי הגיעו יותר מזרחה, אולי הם נעצרו כאן, אולי הם הגיעו יותר מזרחה עד לאגן כנרות, או אפילו חדרו את כל הדרך ללגונת סדום, או משהו כזה, לצרירות תקף מבחינת הזמן, מתי אנחנו תוקעים את זה, אבל למרות שאתם יכולים לסחוב עכשיו בזיכרון שלכם את התמונה הזאת, אתם תראו עוד מעט באיזוטופים של סטרונציום שהיא לא חוזרת. וזה השקופית שדיברתי עליה, עכשיו אני יכול לחזור לשאלה שלך אורי. זאת אומרת, זה השחזור, קו השחזור הדמיוני של אגם בירה, ובעצם אגם גשר. כי כל מקום שמצאנו בו בירה, חוץ מנגיד בכוכב הירדן ששם אין את גשר, אולי זה היה מורם קצת, תקופת גשר, אני לא יודע, או סיבה אחרת, כל מקום שמצאנו בו בירה, מצאנו בו גם גשר, זה התוואי הדמיוני של אגם גשר, אגם בירה גשר לכיוון מערב. זאת אומרת, אתם רואים, לא סרטטתי כאן בכלל קו בצד המזרחי של בקע ים המלח. אולי זה נמשך עד עיראק, אני לא יודע איפה זה נמשך, אני לא יודע. זאת אומרת, כאן יש לנו איזשהו דפו צנטר, שזה גם מדבר עליו, של אגן כנרות, קידוח צמח, כן? ואיפשהו, אולי אנחנו נמצאים באיזושהי מורפולוגיה אז, מאוד מתונה, מאוד מתון. אנחנו טסים לזה כמו ציפור, ורואים מורפולוגיה מאוד מתונה, כל הדברים האלה לא קיימים עוד, הנה בקעת בית התופעה, אולי יש איים פה ושם, אני לא יכול להגיד כן או לא. ובכרמל, לפי עזרא זילברמן, הכרמל יש אותו כבר, אבל עוד שנייה, אני מגיע, אני מאיים עליכם כל הזמן באיזוטופים של סטרונציום, אני מגיע אליהם עוד שנייה, ובאיזוטופים של סטרונציום אני אגיד שאני חייב שיש לי אזור עינור רעמים בתקופה הזאת, בייחוד של הקנומן, ושל סלעי הקנומן, כי אני צריך לספק מים בהרכבים מסוימים, כדי לספק מים בהרכבים מסוימים, אני צריך אקוויפרים, אני צריך פעולה קרסית, אז עוד שנייה אני מגיע שם, זה התוואי. חבר'ה, זה גוף מים, שאם באמת מאוד רדוד, שחיים בו בעיקר, כמו שהראיתי קודם, מאובנים של מים מתוקים, ברוב החתכים אלינו, או של מים ברקים קצת בשוליים, אבל זהו זה. זה משהו מאוד גדול, וכמובן זה דורש גם, למרות שהוא גוף מאוד רדוד, דורש אספקה של מים מתוקים בכמויות די גדולות. לכן אני אמרתי, שבשאלת הטריוויה ששמתי בתחילת ההרצאה, שאני חושב, עכשיו זה היקש לוגי, שאגם כנרת הוא האגם השני הכי עתיק בעולם, מבחינת המשך שלו. מכיוון שהראיתי לכם עכשיו סטרטיגרפיה של תצורות בירה וגשר,
שנמשכת לפחות עד בזלת הכיסוי, זאת אומרת 4 מיליון שנה. אחרי בזלת הכיסוי, דברים שלא נדבר עליהם כאן היום, יש לנו, מתחיל להיווצר הבקע, בתוך הבקע יש לנו כבר את צורות ארקל אחמר, ואחר כך כל מה שבא אחריה, וטבריה, הראיתי את החתכים, את החתך קודם, ציינתי קודם, שטבריה יש לנו חתכים של תצורת בירה שם, תכף תראו את הסרונצום שלהם, ואין הבדל. זאת אומרת